בו בבשרה דף צדיק חס. אנחנו מתחילים במשנה בסוף עמוד הקודם. המוכר יין לחברו והחמיץ. אין חייב ואחריו סוי. המוכר כבר לא אחראי. ואם ידוע שאינו מחמיץ, רשב"ם אומר, בכל שנה, הרי זה מקח טעות. רשב"ם מביא את הגמרא, שהגמרא מעמידה שהוא אמר לו מפורש שהוא רוצה לקנות יין לתבשיל, יין למקפה. יין לתבשיל, זאת אומרת, שכל פעם הוא משתמש קצת, צריך שזה יחזיק הרבה זמן. לכן הוא חייב באחריותו. ואם אמר לו יין מבוסם אני מוכר לך, יין מבוסם הכוונה שהוא מתקיים כדרך המתקיימים, חייב להעמיד לו עד העצרת. עד העצרת זה הזמן שהיין מחזיק מעמד. אבל מעצרת ואילך שמתחיל תקופת תמוז, אז אפילו יין מבוסם מתקלקל. וישן, אם אומר לו תמכור לי יין ישן, אז הוא מביא לו משל אשתקד, משל שנה שעברה. הוא מיושן משל שלוש שנים. צריך להביא לו יין לא מהשנה שעברה, אלא מהשנה לפני כן. שנה לפני האשתקד. אומר רבי יוסי ברב חנינא, לא שנו אלא בקנקנים דלוקח. אז אמרנו אינו חייב באחריותו. למה? כי כיוון שזה עבר מהקנקן של המוכר לקנקן של הלוקח, המוכר אומר לו, אני הבאת לך יין טוב. העברת את זה לקנקן שלך, זה יתקלקל. אבל בקנקנים דמוכר, אם הלוקח לא העביר את היין, זה עדיין נשאר בקנקנים של המוכר, הוא מחזיר לו את זה ואומר לו, החמרוך והקנקנוך, קח את היין עם הקנקנים. אז הגמרא שואלת למה? וכי קנקנים דמוכר, מה יהווה? למלא, לא יבוא לכל איש שהוא יהיה. תגיד לו המוכר, אני נתתי לך יין. זה שזה תוך 10 ימים מחמיץ? למה השתת את זה? למה לא שתית את זה מיד? אני מכרתי לך את זה בשביל לשתות מיד. הרשב"ם אומר, אפילו לפי רב שאמר למעלה, מי שמוכר שור לחברו ונמצא נגחן, זה מקח טעות, שמה רוב האנשים קונים לחרישה. לכן זה מקח טעות, אבל כאן יש הרבה שקונים לשתות, ויש כאן הרבה שקונים לשתות. אין כאן רוב. עונה הגמרא, לא הצריכה, דאמר לי למקפה. המשנה שלנו עוסקת שהקונה אמר אני רוצה יין לבישול, לתבשיל. זה יין שצריך להחזיק הרבה זמן כי כל פעם הוא משתמש מעט. אז מה יוצא? שרבי יוסי ברב חנינא אומר ככה, מדובר ביין לתבשיל ולכן מדובר שהוא העביר את זה לקנקנים של הלוקח. אבל אם הוא לא היה רוצה יין של תבשיל, אז הוא לא חייב באחריות גם אם זה עדיין בקנקנים של המוכר. אז הגמרא מתפלט. למה רבי יוסי ברב חנינא צריך לדחוק? ומה ידוך כדי רבי יוסי ברב חנינא לוקמה למתיתים בקנקנים דלוקח? ודאמר לי למקפה. לוקמה בקנקנים דמוכר. הוא דלא אמר לי למקפה, ולכן הוא לא אחראי, כיוון שהוא אומר לו, לא היית צריך להשות את היין, אלא לשתות מיד. אמרו ומתניתין קשיית, יש לו קושייה מהמשנה. מה כתוב בקטע השני? דקטונה, אם ידוע שאינו מחמיץ, הרי זה מקח טעות. למה זה מקח טעות? עמי, לי מלא, לא יבוא לכל אישויה. יגיד לו המוכר, אתה קנית את זה בשביל לשתות מיד. חשבתי שיש לך היום בלילה איזה מסיבה, ואתה רוצה לתת יין? לא להשתות את היין. אלא לב שמע מינו שמדובר, דאמר לי למקפה. שמע מינו. אז כמה שמדובר שאמר לו למקפה, אז למה ברי שהוא לא חייב באחריות? הרי הוא אמר, אני רוצה לזה לאורך זמן לתבשיל. חייב להיות שהרי שמדובר שהוא העביר את זה לקנים של הלוקח. אז הוא אומר לו, הקנקן שלך גרם. אבל אם היין שלו של המוכר ידוע כמחמיץ, אז אולי הוא לא יכול להגיד, הקנקן שלך גרם. כמה שיש פה ראוס, זה ידוע שהיין שלו כל שנה מחמיץ. טוב, עד כאן הייתה שיטתו של רבי יוסי ברב חנינא. אומרת, אמרה, הוא פליגה לרב חייא בר יוסף. דאמר רב חייא בר יוסף, חמרה, מזלה דמורי גורי, המזל של בעל הבית גורם. ולכן אפילו אם זה עדיין בכלים של המוכר, המוכר לא חייב באחריות. שנאמר ואפקיע יין בוגד גבר יהיר ולא ינווה. אז אני תולה את זה במזל של הקונה. הרשב"ם אומר שרבי יוסי ברב חנינא סובר כמו רב, שאמרנו למעלה בדף צדיק וב,
המוכר יין לחברו והחמיץ הרב אמר כל ג' ימים הראשונים הוא שוט מוכר. ואילו רב חייא בר יוסף הוא סובר כמו שמואל, שחמרי הכתפי דמורי שווה, והרשב"ם פוסק כמו שמואל, היינו כמו רב חייא בר יוסף. עכשיו, אבל אם הוא אמר לו, אם ידוע שאינו מחמיץ, שמה לא נגיד חמרי כתפי דמורי שווה, כי יותר מסתבר שזה המזל של המוכר, ידוע שאינו תמיד מחמיץ. לכן שמה הוא כן חייב והחיות. כיוון שהבאנו את הפסוק הזה, אומר רב מוריה, אמן דיהיר, מי שמתגאה, אפילו על אנשי ביתי לא מקבל, אפילו על אשתו הוא לא מתקבל, כי היא בסוף מבזה אותו. שנאמר גבר יאיר ולא ינווה, מה זה ינווה? מה ולא ינווה? בנווה שלו, בבית שלו. אומר רב יהודה, אומר רב כל המתגאה בתלמיד של תלמיד חכם, בתלית של תלמיד חכם. הוא לובש בגד של תלמיד חכם, שלמדנו למעלה בסוף המוכר הסבית, בסוף חזק הסבתי, שבגד של תלמיד חכם, יש לו גודל, הוא מכסה עד הרצפה. רשב"א מביא, תלית של תלמיד חכם, כל שאין חלוקו נראה מתחתיו טפח. ממש כמעט עד לרצפה, וזה צניעות יתרה. זה רק תלמידי חכמים הולכים בכזאת צניעות. אז הוא הולך בכזאת תלית והוא לא תלמיד חכם. אין מכניסים אותו במחיצתו של הקדוש ברוך הוא. כתיב אחה ולא ינווה הוא, כתיב אתם אל נווה קודשך. היינו ולא ינווה הוא, לא יבוא למחיצתו של הקדוש ברוך הוא. רשב"ם רק אמר למעלה, שכשאדם מגיז דעתו בדבר שאין בו, אז הוא גורם שהיין בוגד בו, שכולם חושבים שזה יין, ובעצם נמצא שזה חומץ. בעצם כמוהו. במידה כנגד מידה. אומר עובד, היי מן דזובין לי חמיסה דחמרה לחנבואה. עדת לסיבויה. היו ספקים שנותנים לחנווני חבית יין. ובעצם החנווני לא משלם על היין. זה עדיין שייך לספק, למוכר. אלא מה? חנווני מוכר כוס, כוס. גמר למכור? משלם לבעל הבית. את הקרן ואת הרווח נשאר לו. יוצא שבעצם היין הזה לא שייך לחנווני. זה עדיין ברשות הספק. ותקיף, אם היין הזה החמיץ, הפלגה או הטילטה, דינו דמקבלו מיני, את ההפסד הזה סופג הספק, כיוון שזה היין שלא החמיץ. ולא אמר ענן דלו שוני בברזה, שהחנווני לא עשה שינוי בברז, אבל שוני בברזה שאפשר לתלות שהפשיעה שלו היא גרמה לנזק, אז מוכר לא לוקח אחריות. ולא אמר לנו, דלא מוטי יוי מדי שוקה, לא הגיע יום השוק. אבל מוטי יוי מדי שוקה, וכן ואני פשוט התעצל בלמכור את זה, שם אנחנו לא אומרים ככה, אלא זה על החיות של הכן ואני. ואומר רובי, האמן דקבל חבית עדיית דממתלי, לפרוות הדבל שפט, או דזול שפט. אדם שקיבל על עצמו, הוא לקח יין, פה במדינה הזאת היין בזול. אומר לו המוכר, קח את היין הזה, אל תמכור אותו פה. סע לבלשפט, שם יש ביקוש גדול ליין. תמכור אותו ברווח, ותבוא, נתחלק ברווח. אז בעצם המוכר לא מרשה לו למכור את זה כאן. אפילו אם פתאום מתייקר היין. הוא רוצה שהוא ייקח את זה לבלשפט. ומה קרה בדרך? עד למוטי אוסום זל ירד המחיר. דינו דמקבלי. הדינו שהספק מפסיד. כיוון שהרי הוא לא אפשר לו למכור את היין כאן. אז נמצא של עניין יוקר וזול, זה עדיין שייך לספק. אומר הרשב"ם, אבל עניין גנב ועבדה. זה גם ברשות המקבל. זה על הראש של שניהם. כיוון שבסופו של דבר שניהם הולכים להרוויח. אז זה פלגי מיל ופלגי פיקודן. אז על פלגי מיל והוא כן ישלם בגנב ועבדה. יבוא אלו הו וחלמי, זה לא זל וזה לא נגנב, אלא נהיה חומץ. פה מי סופג. אומר לי רבי לרבה שיקי אבן, בי רב כהנה אמר להם, חללו. זאת אומרת שהם סופגים את זה חצי חצי. בעל היין לא מקבל על עצמו לבד את כל הנזק. ודלא כרבי יוסי ברבי חנינה. שהוא אמר, שזה בעצם באחריות המוכר. מה רבי יוסי ברבי חנינה אמר? אדם שמוכר חבית. וזה עדיין בקנקנים של המוכר, אז הלוקח מחזיר את זה למוכר אם זה יחמיץ. אומר לו, הקנקן שלך הוך המרוך והוא קנקנוך. אז כל שכן פה, שזה עדיין ברשוס הבעלים המקורי, כאילו המקבל הזה לא יותר גרוע מקונה.
אבל היא כדאמרי אפילו חר לנמי מקבל, גם בחומץ הוא מקבל. כמן, כרב יוסי ברב חנינה. זאת אומרת, רב כהנה, לפי היקדאמרי הראשונה, סבור כמו רב חייא בר יוסף. שאני אומר, זה המזל, כמה שזה עבר למזל של המקבל, אז המזל של שניהם גורם. חצי חצי. והיקדאמרי סורים, כמו רב יוסי ברב חנינה. ישן משל השתקת דנב, הוא מיישן והולך עד החק, צריך שזה יחזיק, עד חג סוכות, שאז מושלם, אז יושלם שלוש שנים שלמות. אבל אם זה לא יחזיק מעמד עד אז, זה לא נקרא מיושע. המוכר, אומרת המשנה, המוכר מקום לחברו. וכן המקבל מקום מחברו. ומה הוא הגדיר לו? כשהוא מכר לו מקום, או שהוא נתן לו מקום. הוא אומר לו ככה. לעשות לו בית חצנות לבנו ובית אלמנות לביתו. אומר לו, הבן שלך מתחתן, אני מוכר לך מקום שתוכל לבנות לו בית, בית חתנות על יד הבית שלך. אומר לו, הבת שלך היא תלמנה, חוזרת אליך הביתה, אתה רוצה לבנות לבית, אני מוכר לך. עכשיו, שבן אדם מוסיף לבן שלו שהתחתן, הוא מוסיף יחידה קטנה, זה בית קטנטן. אז לכן בונה ארבע עמות על שש דברי רבי עקיב. המינימום זה ארבע עמות על שש, וכיוון שלא פירשו כמה שטח, יד המקבל על זה על התחתונה, יד המוכר על העליונה, והמינימום זה ארבע עמות על שש. עכשיו, למה כתוב במשנה בית חתנות לבנו? למה לא כתוב בית חתנות לביתו? כי הכלל הוא שכשאדם מחתן את ביתו, החתן לא יגור איתו ביחד. כמו שאמרנו שחתן לא יגור בבית חמיו. לכן, בדרך כלל הוא הולך לגור עם אבא שלו. אז לכן כתוב בית חתנות לבנו, ובית תלמנות לביתו, שכשביתו היא תלמנה, היא חוזרת אליו. רבי שמואל אומר, רפת בקר היא זו. הרוצה לעשות רפת בקר, בונה ארבע עמות על שש. שואלת הגמרא, רפת בקר, מנקוטוני לו, מי אמר את המשפט, הרוצה לעשות רפת בקר, בונה ארבע עמות על שש? היא כדאו מה רבי שמואל קטני לה. זאת אומרת, רבי שמואל אומר, רפת בקר זה ארבע עמות על שש. אבל בית קטן זה קצת יותר. ולפי זה מה רבי עקיבא סובר? שבית קטן זה 400 על 6, אבל רפת בקר זה קצת פחות. יוצא שרבי שמואל ורבי עקיבא חולקים בשני הגדרות. מה הגודל של רפת בקר ומה הגודל של בית קטן? איקנה אמרי רבי עקיבא קטן אילה. איקנה אמרי רבי עקיבא קטן אילה. ואחי כאמר. אף על פי שרפת בקר היא פעמים שאדם עושה את דירתו כרפת בקר. אומר רבי שמונה, אתה רבי שמונה, אני מסכים איתך שרפת בקר זה 400 על 6, אבל לפעמים אדם עושה את הבית שלו, בית כמו רפת. והיא כנראה אמרה רבי שמואל קטני, ואחי כאמר, שרוצה לעשות רפת בקר, עושה 400 על 6, אבל בית קטן יותר גדול. ורבי עקיבא מה אומר, מה פתאום רפת בקר יותר קטנה מזה. טרקלין 10 על 10, מה טרקלין? קובטה בי ורדה, זה מעין קובה, רשב"ם אומר כמו קובה של זונות, שעושים שם, זה בית עם חלונות, ששמים בו ורדים לנוי. תנה, וקנטיר 12 על 12, מה קנטיר? תרבץ הפדנה, שעושים כמו ארמון, כמו טרקלין כזה, שלפניו יש גינה ריקה, שתמיד מרביצים בה מים כדי להרביץ את החול, שופכים עליה מים. רומו כחצי אורכו וכחצי רוחבו. ראיה לדבר. רב שמעון מגמליאל אומר כבניין ההיכל. ראיה, למה לא כתוב במשנה? רב שמעון מגמליאל אומר מבניין ההיכל. למה כתוב כ? אז הגמרא שואלת, ראיה לדבר, מן קטני לה? היא כדי אמר רב שמעון מגמליאל קטני לה, ואחי כמה? ראיה לדבר מנין? אמר רב שמעון מגמליאל, הכל כבניין ההיכל. והיא כדה אמר, תניקה מקטני לה. ורב שמעון מגמליאל, תמו הקומת המאה. ואחי כאמר לי, לתניקה מה. כשתניקה מה התחיל להגיד, ראה לדבר, אז רב שמעון מגמליאל מיד אומר לו, מה? ראיה מניין מבניין היכל, אתו כולן מכבניין היכל, עבדם, מה כולם צריכים לעשות כמו בניין היכל? תניה, אחרים אומרים, רומו כקורותיו. קורות זה, שמים קורות לתקרה, לרוחבו של החדר. שאתה אומר, ולאי מרומו כרוחבו, למה אתה אומר כקורותה? אם הוא יישא עם הביתם, היא לא ירווח. כשאתה בונה קיר מאבן, מלמטה הוא רחב,
וככל שזה עולה למטה, זה נהיה יותר צר. אז אם תאמר כרוחב החדר, יחשבו כמו הרוחב למטה. לכן אומרים, כמו הקורות, היינו כמו הרוחב שלו למעלה. ובייתם הם משום דהי כביקווה. כשאתה אומר, הקורות הן קצת יותר ארוכות מרוחב הבית, כיוון שיש קצת מהקורה שנכנסת אל החלון בצדדים. לכן זה יוצא יותר. עד כאן דף צדיק חס.